לביטחון לאומי, וכיום חבר המכון למחקרי ביטחון לאומי. גיורא, בבקשה. בוקר טוב. אני אנסה במשך 20 דקות לא לדבר באופן תיאורטי או תיאורטי מדי, אלא לחבר את הנושא לארבע סוגיות קונקרטיות, מאוד קונקרטיות, שקשורות לאתגרים, חלקם המיידיים וחלקם הצפויים של ישראל, וכולם תחת הכותרת הכללית של שינויים שחלו באופי המלחמה. אפשר באמת לומר שמאז תום מלחמת העולם השנייה, או אם תרצו במונחים ישראלים, מאז תום מלחמת יום כיפור, אנחנו רואים השתנות של טבע המלחמות, נדמה לי שזה מושג שטבע פרופסור ון קרפלד, ממלחמות קונבנציונליות בין מדינות ליותר מלחמות נמוכות עצימות או אסימטריות בין מדינות לבין ארגונים. ומדובר אם כך לא על שינוי אחד, אלא על שינוי בעל שני ממדים, גם יותר מלחמות נמוכות עצימות בהשוואה למלחמות טוטליות קונבנציונליות, וגם עימותים בין מדינה לבין ארגון, ולא כפי שבדרך כלל היו מלחמות בין מדינה א' למדינה ב'. עכשיו, יש לעניין הזה משמעויות, חלקם מרחיקות לכת, ובאמת בעשור האחרון עוסקים בזה בכל מקום כמעט, באקדמיה, בצבאות, מכוני מחקר, במקומות אחרים. יצא לי להשתתף הרבה באירועים כאלה, כולל באולם הזה כאן, וכפי שאמרתי בהרצאה מאוד קצרה, אני לא רוצה לעסוק בהיבטים העקרוניים או התיאורטיים או התורתיים, אלא לחבר את זה לארבע סוגיות קונקרטיות, כשבכל אחת מהן אני אגיד פחות או יותר איזשהו משפט שהוא משפט עקרוני, ואני אעשה ממנו את ההשלכה לסוגיה הספציפית. מה אלה הארבע הסוגיות? הראשונה תהיה מלחמה עם חיזבאללה, לאו דווקא זו שהייתה, אלא זאת שיכולה להיות. השנייה תהיה הסוגיה של אנחנו ועזה, או אנחנו והחמאס בעזה, קשור כמובן גם להסכם שהושג, ואולי לחלק בהסכם שלא הושג. הדבר השלישי זה מלחמה אפשרית בין ישראל לבין סוריה, מה המשמעות שלה. והדבר הרביעי, שאליו אני אשתדל לתת קצת יותר זמן מאחרים, כי הוא קצת יותר מורכב, זה הסכם שלום אפשרי בין ישראל לבין סוריה, או הסכם שלום אפשרי בין ישראל לבין הפלסטינים, מה המשמעות הביטחוניות החדשות שלו, או במה ההיבט הביטחוני הופך להיות יותר מסובך או יותר מורכב מכפי שהיה בעבר. נתחיל בנושא המלחמה עם לבנון, או מלחמה עם חיזבאללה. נגיד שמחר פורצת מלחמה נוספת בינינו לבין החיזבאללה, בסוגריים, הסבירות שלה נראית כרגע נמוכה, אבל נגיד שמתפתח משהו באקראי או באופן מכוון, ואנחנו חוזרים למערכה שהיא די דומה בנקודת הפתיחה שלה למערכה שהייתה לפני שנתיים. איך היא תיראה, והאם היא תיראה יותר טוב או הרבה יותר טוב מהמערכה הקודמת? אני חושב שהיא לא תיראה הרבה יותר טוב מהמערכה הקודמת, גם אם אנחנו נלמד את כל הלקחים שהיינו צריכים ללמוד, וגם אם הצבא יהיה הרבה יותר מוצלח מכפי שהוא בא לידי ביטוי לפני שנתיים, וגם אם הדרג המדיני והממשק מדיני-צבאי וכל הדברים שעסקו בהם רבות מוועדת וינוגרד ואחרים, כל הדברים האלה יתוקנו בצורה מרשימה. למה לא? משום שיש פה בעיה שהיא קצת יותר עמוקה, והיא קשורה לשאלה של מי הוא האויב, איך אתה מגדיר אותו וכיצד אתה מתמודד איתו. השאלה של מי הוא האויב, שבמלחמות רגילות זה לא דבר שמחייב יותר מדי תשומת לב, יש לך מלחמה עם איזושהי מדינה, אז המדינה הזאת היא וצבאה, הם האויב שלך, ובזה הדברים מתחילים, בזה נגמרים. זה ודאי לא נכון כך בעימות מסוגים שאנחנו חווים לאחרונה. ואם במצב נורמלי מפקד נוהג לשאול את הקצין המודיעין שלו, שאלה טיפוסית זה איפה האויב, הרי השאלה היום היותר חשובה מאיפה האויב הוא מי הוא האויב. עכשיו, מי האויב הוא הרבה פעמים שאלה מאוד טקטית, האם האיש שלובש עכשיו בגדים אזרחיים ומסתובב באופן חשוד הוא אויב או לא אויב, אבל השאלה הזאת יש לה גם משמעויות אסטרטגיות שבדרך כלל פחות מדי ניתן תשומת לב אליהם. במשך השבע-שמונה שנים האחרונות בינינו לבין הפלסטינים, ההתייחסות, למשל, למי הוא האויב בצד הפלסטיני, השתנתה, ולפעמים השתנתה באופן קיצוני. גורמי הביטחון הפלסטינים היו לפחות, להיטים, בתקופות מסוימות, בעלי הברית שלנו, לפעמים היו כאלה שסתם עמדו בצד שלא ספרו אותם, ולפעמים הם היו האויב שנלחמנו נגדם. והשינוי במצב הפוליטי חייב הרבה פעמים עדכון מאוד מהיר של הגדרת האויב, ואיתו יחד הוראות פתיחה באש ועד הוראות לחיילים למטה,
השינויים האלה גורמים הרבה פעמים למבוכה רבה, כי לא תמיד ניתן מספיק דעת למשמעות של הגדרנו שמישהו עכשיו הוא אויב וכרגע נלחמים נגדו. האמריקאים שנכנסו למלחמה בעיראק הגדירו בהתחלה ובצדק את כל הצבא העיראקי בתור האויב שלהם, אבל ביום שהם גמרו להילחם כנגד הצבא של סדאם חוסיין, והם למעשה השתלטו על עיראק, הם המשיכו את אותה הגדרה ואמרו שכל הכוחות הצבאיים העיראקיים הם האויב, ימשיכו להיות האויב, ולכן מה שנדרש זה לפרק אותם. בדיעבד האמריקאים מגדירים את ההחלטה הזאת כאחת השגיאות היותר קשות, כי הם שלחו לרחוב מאות אלפי אנשים ממורמרים, מתוסכלים, שיש להם נשק ושעכשיו גם יש להם סיבה להילחם נגד האמריקאים. יכלו להגדיר את האויב בשלב הזה באופן שונה ולא לפגוע בעיקר כוחו של הצבא העיראקי, שבינו ובין הזדהות עם סדאם חוסיין לא היה קשר רחב מדי. ומה הקשר ללבנון? אני אומר פה משפט קצת מרחיק לכת, ואני אומר את הדבר הבא. להערכתי לא ניתן לנצח ארגון גרילה, במיוחד ארגון גרילה כזה יעיל כמו חיזבאללה, כל עוד הארגון הזה פועל מצד אחד של הגבול, א', ב', נהנה מחסות מלאה ומסיוע מלא של אותה מדינה שבה הוא פועל, בסוגריים, הוא גם שותף בממשלה שלה, ב', ג', המדינה עצמה, לבנון, חסינה לחלוטין מפני כל פעולה שלך כנגדה. כשיש לך את השילוב הזה של ארגון יעיל שפועל מצד אחר של הגבול, ושהוא נהנה מחסות וסיוע מלא של המדינה, כדבר שני, והמדינה עצמה לא יכולה להיות זאת שנושאת באחריות ושמשלמת מחיר, לא תוכל לנצח אותו. ולכן אני אומר, אם אנחנו נחזור למלחמה נוספת ונגדיר את חיזבאללה בתור האויב, זאת תהיה שגיאה מעצם העובדה שהגדרנו אויב לא נכון. והאויב במקרה כזה צריך להיות מדינת לבנון שמאפשרת את המצב, למרות שהיא לכאורה בעלת הפוטנציאל להיות בעלת ברית שלך בהמשך. אבל ברגע שאתה מוציא אותה החוצה מהמשוואה, התוצאה היא הפוכה פעמיים. אתה גם סובל מצד אחד, וכפי שאנחנו רואים, המדינה דווקא נחלשת ולא מתחזקת מרוב הדאגה כולם לא לפגוע בממשלת לבנון, וזה לדעתי השגיאה יותר גדולה שניתנה, נעשתה במלחמת לבנון השנייה. ובכל מקרה, הנקודה שאני רוצה להדגיש זה לא אם זו הייתה שגיאה או לא שגיאה, אלא העובדה שמעט מאוד, אם בכלל, ניתנה תשומת לב לשאלה מי הוא האויב שנגדו אנחנו כרגע יוצאים להילחם, והאם זו הגדרה נכונה של האויב, שזו נקודה אחת. זה מביא אותי כרגע לעזה, ואם אני מחבר בין לבנון לעזה, דווקא בעזה יש כרגע מצב טוב, במובן הזה. היה בעזה מצב מאוד לא נוח עד לפני שנה, כי הוא היה בדיוק כמו בלבנון. הייתה הרשות הפלסטינאית, שהיא הייתה כביכול השליט הפורמלי, והיא הייתה שייכת לאנשים הטובים, והיה חיזבאללה שהוא ארגון טרור, ועם אחד צריכים לשמור עליו, עם השני צריך להילחם נגדו, אבל שניהם נמצאים ברבוביה באותו שטח, כאשר המדינה, במקרה הזה הרשות הפלסטינאית, מראש לא יכולה הייתה לאכוף את כוחה על אותו ארגון שנלחם נגדך. במובן הזה השינוי שחל בעזה לפני שנה, יש לו מגבלות, אבל יש לו גם יתרון. יש לנו לכל צורך ועניין בעזה מצב שבו ישנה מדינה נפרדת שנקראת עזה. אלא הכרה בינלאומית, היא לכאורה לא מדינה, היא עלולה או עשויה להיות בעתיד משהו כחלק ממשהו. נכון להיום, עזה יותר קרובה להיות מדינה בפני עצמה מאשר כל דבר אחר. ה-good news זה שהמדינה הזאת היא נשלטת על ידי גוף אחד שנקרא חמאס, שבניגוד להרגלים במזרח התיכון אומר, I'm accountable, אני נושא באחריות למה שקורה. נושא באחריות זה אומר, אני שולט בשטח, ואני אומר שאני שולט בשטח ואני מסוגל לאכוף את רצוני גם על אחרים. שתיים, אני נושא באחריות למה שקורה במובן של למה אפשר להגיע ולמה לא. אז יש כתובת, כתובת שאפשר להגיע איתה להסדר מצד אחד, כתובת שאפשר אולי גם ליצור עליה לחצים מצד שני, משום שזה כבר לא איזשהו ארגון טרור אמורפי, אלא ישות שהיא יותר קרובה לישות מדינתית, דבר שהוא יתרון מבחינתנו. האם אנחנו יודעים לנצל את המצב הזה שהוא מצב של יתרון כמו שצריך? לצערי לא. ואנחנו מנהלים סוג של מסע ומתן איתם שבמידה רבה מאוד מחזיר אותנו בדיוק למגבלות של לחימה נגד ארגון טרור. כי ברגע שהפעילות שלנו העיקרית מופעלת כנגד יורי הקסאם ויורי המרגמות, אז א', היכולת להגיע להישג היא מאוד נמוכה,
ובית, אתה בדיוק מתחם את המלחמה לאותו מקום שממנו קשה מאוד ליצור לחץ על הצד השני. אבל שיש פה ישות מדינתית שנושאת באחריות לחייהם ולמזונם של 1.4 מיליון אנשים, רק השאלה היא איך אתה מציג את הנושא הזה ואיך אתה מנהל עליו מסע ומתן. במקרה הזה, לדעתי, אנחנו נכנסנו לשלב של ניהול מסע ומתן על פי מה שחשוב להם. ולהם חשובים דברים מסוימים, כמו שתהיה הפסקת אש, קיבלו אותה. חשוב להם שנפתח את המעברים, כי זה בעצם הלחץ העיקרי עליהם, אז את זה מקבלים. מה שחשוב לנו, שזה שני דברים אחרים, גם נושא של חילופי שבויים וגם נושא של הסדרה, בעיקר עם המצרים, למניעת הברחות, הדבר הזה הוא לא חלק מההסכם. וזה בניגוד למצב שהוא כמצב חדש שנוצר בעזה, שאתה יכול לנצל אותו בצורה הרבה יותר חזקה. אז עד כאן נקודה שנייה. נקודה שלישית, מה יקרה אם תהיה מלחמה עם סוריה? בדרך כלל שמדברים במושגים צבאיים, או בכלל מושגים נוטים להיות די דיכוטומיים, זה או א' או ב', והמושג מלחמה סימטרית לעומת מלחמה אסימטרית, לכאורה יש פה שני קצוות, או שהמלחמה היא מלחמה מאוד שווה, ושני צבאות שווים בגודלם, ביכולתם, בטכניקות הפעולה שלהם, או מלחמה אסימטרית שאתה מדינה גדולה, חזקה, נשק מתוחכם, ומולך נלחמים כוחות גרילה וטרור עם נשק פרימיטיבי. בקצוות זה נכון, אבל יש רמות שונות של אסימטריות, וכל רמה של אסימטריות מייצרת את הבעיה משלה. והבעיה של מלחמה אפשרית בין ישראל לבין סוריה היא שלמרות שזה עלול להיות מלחמה בין לכאורה שתי מדינות, זה לא הולך להיות דומה למלחמה ב-73, שהייתה אז מלחמה מאוד סימטרית, דיינו הדיוויזיות שלנו נגד הדיוויזיות שלהם, אלא הולך להיות מלחמה מאוד לא סימטרית, והייתי אומר אפילו לא סימטרית עד כדי מוזרה, שניתן להגדיר אותה כמלחמה מקבילית. מקבילית לא רק במהלכים שלה, אלא גם בתוצאות שלה. דיינו, לישראל יש סיכוי מאוד טוב לנצח את הצבא הסורי. והמערכה שישראל תנהל נגד הצבא הסורי, צבא היבשה הסורי, טילי הנ"מ הסורי, חיל האוויר הסורי, תהיה כנראה מערכה מוצלחת שצה"ל ינצח בה. ובמקביל, הסורים ינהלו מלחמה נגד העורף הישראלי, בעזרת בעיקר הרבה מאוד רקטות והרבה מאוד טילים שמכסים את כל מדינת ישראל, והיות והמענה לנושא הזה הוא מאוד מוגבל, הם כנראה מאוד יצליחו במערכה הזאת. ולכן אנחנו ננצח את הצבא הסורי, או הסורים ינצחו את העורף הישראלי, ולא ברור במלחמה מקבילה כזאת שהיא מסתיים, כשאתה משחק כדורסל והוא משחק כדורגל, איך אתה מסכם את התוצאה, מי בפירוש ניצח. וההבנה שמלחמה גם מול מדינה יכולה להיות אסימטרית מהסוג הזה, זה מסוג הדברים שמחייבים, אני לא יודעת כמה יעסקו בזה בפאנל הבא, בשינויים הנדרשים גם בצבא, שזה לא רק להילחם כמו שצריך נגד הצבא שמולך. ואחד אולי הסכנות של המסקנות או של הלקחים של מלחמת לבנון הקודמת, זה בגלל שהתמרון היבשתי של צה"ל היה מאוד לא מוצלח לשון המעטה, נוצר איזשהו רושם, ואני אומר, זה רושם מדומה ואפילו מסוכן, שלו רק נחזיר לצבא את יכולת התמרון המשוריינת, כמו שהיה ב-56 ו-67 ו-73, רק נדע לעשות את זה כמו שעשינו פעם, נדע לנצח גם את חיזבאללה, נדע לנצח גם את סורים, ולא בהכרח היא, משום שהמציאות היא יותר מורכבת, כפי שאמרתי. הסוגיה הרביעית היא הסוגיה שקשורה לסדרי שלום אפשריים בין סוריה לבין לבנון. בואו ניקח את סוריה, ויש לנו איזשהו רפרנס לעניין. והרפרנס לעניין הוא איך היו אמורים לראות סדרי הביטחון בין ישראל לבין סוריה לפני 8 שנים, והאם הדבר הזה נותן מענה מספיק, והאם יש איזשהו יכולת היום לתת מענה מניח את הדעת למצב של פתרון מדיני שכולל גם ירידה מרמת הגולן. על מה היה בנוי הבסיס הסדרי הביטחון לפני 8 שנים כשהיה מסע ומתן עם סוריה? הסדר שלום, אני לא רוצה לדבר פה פוליטיקה, אני מדבר פה בצד המקצועי. הסדרי הביטחון אמרו את הדבר הבא: ישראל נאלצת לוותר על רמת הגולן, אבל כהנחה, כקביעה שממנה מתחילים בעצם לפתח את התפיסה החדשה, התפיסה אמרה את הדבר הבא: אנחנו לא יודעים להגן על עצמנו ללא רמת הגולן. אז מה הפתרון? הפתרון יהיה שכוחותינו יימצאו בעמק החולה, מאוד קרוב לרמת הגולן. עכשיו נדאג שהדיוויזיות הסוריות יהיו מורחקות בהסדר השלום הזה
מאוד רחוק מזרחה לאזור דמשק, מזרחית לדמשק, כך שהמרחק שהם יצטרכו לעבור עד רמת הגולן יהיה מאוד גדול, ואז כשתתחיל המלחמה, הכוחות שלנו ייכנסו במהירות לרמת הגולן הריקה, ריקה מכוחות סורים, ויפגשו את הדיוויזיות הסוריות פחות או יותר איפה שאנחנו נמצאים היום, דהיינו על קו הטילים ברמת הגולן. על בסיס העניין הזה, התפיסה אמרה בעצם, הדבר החשוב יותר מבחינתנו הוא כפול. אחד, להרחיק את הדיוויזיות הסוריות רחוק ככל האפשר, ושתיים, לפתח איזשהו מנגנון של בקרה בינלאומי שבאמת ימנע מהסורים מדי פעם להתקרב עם הדיוויזיות שלהם ולזחול לכיוון שלנו, כך שמה שנקבע בהסכם נדע שגם מתקיים. מה הבעיה היום? שאתה לוקח נגיד את אותה תפיסה ואתה אומר, האם התפיסה הזאת היא תפיסה שיכולה להבטיח לי ביטחון גם אחרי ויתור על רמת הגולן? אז אתה מגלה שיש לך בעצם שתי בעיות קשות, או שלוש בעיות קשות, שלא בקלות אותו הסדר יכול להיות רלוונטי. הדבר מספר אחד, כבר אמרנו, היכולת הסורית המרשימה ביותר היא טילים. היא טילי קרקע-קרקע, עם רקטות בכמויות של מאות, שלא לדבר גם על יכולת בלתי קונבנציונלית, על יכולת כימית שלהם. במובן הזה אין משמעות להרחקה שלהם, בטח לא של התקק, משום שגם מהמקומות הרחוקים בסוריה מכסים את כל ישראל. ועוד והנושא הזה לא עלה אז, יהיה קשה מאוד לעלות גם היום דרישה שסוריה תתפרק ממערך הטילים שלה, שזה מבחינתה הנשק האסטרטגי, כמו שהיא אומרת, אני לא דורשת מכם שתוותרו על חיל האוויר שלכם. ולכן הטילים האלה ימשיכו להיות. תגידו, אם הטילים האלה מכסים את כל ישראל גם היום, אז בשביל מה חשובה רמת הגולן היום? רמת הגולן חשובה על מנת לאפשר לנו את העומק המינימלי שנוכל להפעיל את היכולות של צה"ל, ועל מנת שנוכל להימצא במקום שהאיום עליהם יהיה יותר מהיר. מילים אחרות, המענה לנושא של רקטות ותקק על העורף הישראלי הוא פחות בהתמודדות ישירה איתם, כמו ביכולת לנצח את סוריה מהר. אבל לכן, בכל מקרה, הבעיה הזאת של תקק ורקק לא מסוגלת להיות מפוצה, ולא חשוב כמה רחוק יתרחקו הדיוויזיות הסוריות. הבעיה השנייה יותר קשה. ב-20 שנה האחרונות, בעשור האחרון, התפתח בקצב מאוד מאוד גבוה, או התפתחו בקצב מאוד מאוד גבוה, שני סוגי נשק. אחד שזה טילי נונטה, טילי נגד טנקים מאוד מתקדמים, טווחים של מ-5 קילומטר ויותר, שניסעים על ידי בן אדם בודד, והשני זה טילי נונמם מאוד יעילים, שגם הם ניסעים על ידי בן אדם בודד. הטילים האלה יכולים להימצא לך במקומות הרבה יותר קרובים, וזה מוביל אותך לנקודה השלישית שאומרת שבעצם אם על טנקים ומיקומם של דיוויזיות אתה יכול לייצר איזשהו מנגנון בקרה, איזה מנגנון בקרה אתה יכול לייצר על כניסה או אי כניסה של טילים מסוג כזה? אם עוברת מסעית עם ארגזי בננות, זה שבארגז הכי תחתון יהיו טילי נונטט, אין מישהו שיוכל לבקר ולפקח על זה, וראינו גם במקומות יותר אדוקים כמה הפיקוח הוא קשה. עכשיו תחשבו שאחרי סדר שלום כזה, הסורים בונים לאורך הירדן, בצד שלהם על מורדות רמת הגולן, שרשרת של ערים ויישובים, אם תרצו קצת בצורה פופוליסטית, אוסף של עיירות נוסח בינצ'בל, שלא משנה מה לא יאמר בהסדר השלום, הם יהיו מלאות בנשק נונטט ונשק נונמם. האם גם אז התפיסה שאומרת אנחנו נרוץ מהר עם האוגדות שלנו ונתפוס את קו הקדמי ברמת הגולן לפני שהדיוויזיות הסוריות יגיעו, האם התפיסה הזאת יכולה להיות רלוונטית? ואם היא לא רלוונטית, איזה שינויים נדרשים בהסדרי הביטחון שיתנו לך מענה כנגד משהו שהוא הרבה יותר מסובך מבחינת גם ההתמודדות שלו, בוודאי הפיקוח עליו? ולכן זה מסבך לנו סוג של בעיה שלא הייתה לגמרי בהירה לפני אולי 8 שנים, והיום לדעתי אפשר יהיה להתחמק ממנה. אם אנחנו לוקחים על אותו דבר את הנושא הישראלי-פלסטיני, יש שם כמובן הרבה היבטים נוספים שגם הם לא ניתן עליהם את הדעת מספיק במסע ומתן לפני 8 שנים, מחשיבות המרחב האווירי, חשיבות התחום האלקטרומגנטי, דברים אחרים שהחשיבות שלהם היא הרבה הרבה יותר גדולה מהשאלה אם יהיה לה את הצבא הפלסטיני טנקים או תותחים או לא יהיה להם. באופן אבסורדי, ככל שיש להם טנקים ותותחים, זה מטרות שעליהם יש לנו יתרון מובהק. היתרון שלנו להשמיד טנקים ותותחים של האויב הוא בסך הכל ביכולת מאוד גבוהה שלנו, ולכן לא זו הבעיה.
אבל מה קורה אם אותו צד פלסטיני יהיה מצויד גם הוא במשך הזמן לא ב-RPG, אלא בטילי קורנט רוסיים עם טווחים של 5-6 קילומטר מעבר לטווח הטנקים שלך, ועם טילי נונמם שמסוגלים לחסות לך בקלות מקלקיליה ונטול קרם, לא רק את אזור שדה התעופה שלך, אלא כל קו החוף. יש פה בעיה, ושום מנגנון, כפי שאמרתי, של פיקוח לא מסוגל לפקח על סוג דבר כזה, בהנחה שמוטיבציה להצטייד בדברים האלה אכן תהיה קיימת. בשורה התחתונה נאמר ככה, שהשינויים שאנחנו רואים אותם באופן או בסוגי המלחמות הם לא שינוי דרמטי של מצב א' למצב ב'. יש פה גם שינוי הדרגתי שאנחנו רואים אותו על פני שנים, כפי שאמרתי, מלחמת העולם השנייה בתור איזשהו נקודת ציון, וגם השינויים האלה הם שינויים שיוצרים הרבה מצבי ביניים, כפי שנאמר, מלחמה סימטרית או לא סימטרית, יש הרבה מאוד רמות של אסימטריה. הייתי אומר שככלל תמיד יש אסימטריה, השאלה אם אנחנו יודעים להבחן אותה נכון ולתת לכל סוג של אסימטריה את המענה הנכון. והדברים האלה מייצרים לנו אתגרים אחרים במלחמות או בסכסוכים שיש לנו מול חיזבאללה מצד אחד ומול חמאס מצד שני ומול צבאות מסודרים מצד שלישי. הנקודה האחרונה שחשוב להדגיש, וזה המשפט האחרון שחשוב לי להדגיש בהקשר הזה, הוא הדבר הבא, שבו בדרך כלל חוזרים ועושים את אותה שגיאה. אחד מהדברים המאפיינים את סוגי המלחמות האלה נגד גרילה וטרור, זה שקיים פער מובנה בין היכולות שלנו לבין הציפיות של דעת הקהל, של התקשורת, של הפוליטיקאים. באופן טבעי, הציפיות הן ציפיות שמסתמכות על הערכת מצב רגילה, שאם יש לך יותר אוגדות מאשר הצד השני, ויש לך טכנולוגיה יותר מתקדמת, אז בהכרח אתה הרבה יותר חזק. אם אתה הרבה יותר חזק, אז אתה צריך לנצח ולנצח בקלות, ואם אתה מסוגל לנצח כמה צבאות ערב תוך 6 ימים, אז מה זה לנצח כמה אלפי פעילי חיזבאללה, או אם תרצו, פעילי פתח בשנת 82, או דוגמאות אחרות שיש לאמריקאים בעיראק, באפגניסטן וכו'. הפער הזה בין יכולות לבין ביצועים מתבטא בארבעה מימדים. אחד, משך המערכה, יש ציפייה שהיא תסתיים מהר, כי אתה הרבה יותר חזק מצד השני. במספר הנפגעים לנו, הרי יש לנו טכנולוגיה מתקדמת, אז אפשר לעשות את הדברים לכאורה ברחוק, בזהירות, למה לסכן חיילים? דבר שלישי, אנחנו לא רוצים לראות קורבנות חפים מפשע, אנחנו אומרים, אוקיי, חיזבאללה הם רעים, בואו נהרוג אותם. שרואים בטלוויזיה נשים וילדים מתים, זה לא בדיוק מה שרצינו. ודבר רביעי, יש ציפייה לניצחון מוחץ, שבסופו של דבר הצד השני ירים דגל, יגיד שהוא נכנע ותכתיב לו את התנאים. בכל ארבעת הדברים האלה אי אפשר להגיע לציפיות שהן באופן טבעי נוצרות, או שהייתי אומר אפילו באופן לחוטי מיוצרות, כשמתחילים הערכה. וכשנוצר פער גדול מדי בין יכולות לבין ביצועים, והאמת בשלב מסוים הופכת להיות אמת מוחשית, נוצרות כל הבעיות והמשברים שאנחנו רואים אותם סביב מעמדו של הממשל האמריקאי בצד אחד, מעמדה של ממשלת ישראל ודאי אחרי המלחמה האחרונה בלבנון, וזה יכול להיות גם בעתיד. והיכולת והצורך להגיד דברים מסוימים בצורה ברורה, גם מה אי אפשר לעשות, היא חיונית ברמה המדינית, שלכן אתה בעצם נשאב למקומות שיש בהם יותר אשליה מאשר פתרון. ואם מדובר למשל על הרקטות של חיזבאללה או על הקסאמים של החמאס, אפשר לצערנו להגיד בפשטות אבל בצורה בהירה, אין מענה ישיר לנושא הזה. אין ולא יכול להיות. כל נשק שנורה על ידי בן אדם בודד ולא על ידי רכב, אין טכנולוגיה שיודעת להתמודד איתו, נכון להיום, לדעתי גם כמה שנים טובות קדימה. ולכן שהחמאס יורה עליך קסאמים והטווחים שלהם הולכים לגדלים, יש לך רק שתי אפשרויות להתמודד איתם. או התמודדות מאוד יקרה, תעשה מבצע צבאי גדול, תכבוש את הרצועה, תשלוט בשטח, תשלם הרבה, אבל אתה יכול להגיע לידי ביטול או צמצום משמעותי עד כדי ביטול התופעה. או מה שכנראה יותר טוב, זה לגרום לצד השני שלא ירצה לראות את הקסאם. ועל מנת שלא ירצה לראות את הקסאם, צריך לדעת להפעיל עליו מנופים, והמנופים העיקריים הם לאו דווקא לחפש את יורי הקסאם, כי אלה בסוג הקרבות שקל לו יותר לתת, אלא כי אפשר לפגור בו בדברים שהרבה יותר כואבים, ואנחנו לצערי בשנתיים האחרונות פחות מדי עשינו את זה. תודה רבה.